אנחנו דופקים בדלת שלוש נקישות, יש שומר, פותח את הלשכה, רואה מי אני. אני צריך לעשות סימן מסוים שאני לא יכול להגיד אותו כרגע. הוא הולך לנשיא ומבקש ממנו אישור על מנת להכניס אותי. אני נשבע כי תמיד אחריש ואסתיר ולעולם לא אגלה מסודות הבנייה החופשית הקדומה. וכי אחלל שבועתי אשא בעונש כפי שקיבלו עליהם אחינו הקדומים. שלום. ברוכה הבאה. לאן הגעתי? הגעת לחברת הפקות שלי, אנחנו עושים סרטים, פרסומות. אני אליה בן כנען, בן 37, בעלים של חברת הפקות של תוכן, וידאו. זאת הממלכה שלי פה. כאן אני עובד, ואני בונה חופשי. בונה חופשי, זהה שהמשרד הזה שייך לבונה חופשי? כן, אם הוא יראה את הסמל, אז הוא יזהה. המחוגה, מצבית, והג'י. תודה שאני מתשתקנו מיה. וואלה. אתה לא ידעת לזהות שהוא מהבונים. לא, זה הדבר היחיד שהסגיר אותו בזה. זה הדבר היחיד שהסגיר אותו. מכיר אותו מהווי של היום יום, כל יום, בצורה שהוא מתנסח, בצורה שהוא אומר לי את השלום. כאילו, זה התנהלות, ועכשיו מתחבר לי שהוא בונה חופשי, שהוא עובד על עצמו בשביל זה. אליה בן כנען הוא היום דובר המסדר. בפעם הראשונה הוא פותח בפנינו חלק מהלשכות הבולטות בארץ, בהן מתקיימת עבודת מסדר הבונים החופשיים. עכשיו אני לוקח אותך ללשכה הגדולה של מדינת ישראל. עוד לא היו כאן, זה מקום חדש. בבקשה, אחריי. שלום. בוני חופשי מכיר בוני חופשי על ידי צורת הזדהות סודית. יהי רצון מלפני האדריכל העליון של היקום שתהי אהבת אחים שורה בינינו ומידות המוסר והיושר יחזקו ויחדו את כולנו. מספיקה אמונה בכוח עליון יחיד. לא משנה מה אתה תקרא לו. בפועל הוא האדריכל העליון של כל היקום. אהלן. רומן. מה נשמע? יש לך אחי. למה הייטקיסטים אלה? כמוני. עבדתי בעיקר ב-IBM, במחשבים גדולים, מה שנקרא מיינפריים או לגאסי. יש לי את הדרגה הכי גבוהה בבנייה החופשית, דרגה 33. אחרי הקורונה נהיה פתאום בום ענק של המון המון צעירים שהצטרפו לבנייה החופשית, כי פתאום אחרי כל הזומים וכל הפגישות, כל הטיק טוקים וזה, בא לך בסוף לבוא, להיפגש עם אנשים. רוב המשפחה של אשתי הם בבנייה החופשית, והיו לי חברים שהם בבנייה החופשית, וחיכיתי לרגע המתאים שיהיה לי מספיק פנאי בשביל להתחייב למסדר. כשקוראים על היסטוריה ופילוסופיה נתקלים בהמון המון אנשים שהם היו בונים חופשיים. ג'ורג' וושינגטון, בנג'מין פרנקלין. אנשים היום מחפשים עומק, תוכן עם עומק. ויש כאן את זה. מה שאני שמח, שחבר'ה כאלה, חבר'ה צעירים, הייטקיסטים, נמצאים בבנייה החופשית ומוצאים בעניין. אמא שלי כל הזמן צוחקת עליי, מה אתה עושה עם כל האנשים המבוגרים האלה? מה הטקס הכי מעניין שעברתם? טקס הקידושים שלי. הפעם הראשונה שנחשפתי לבנייה החופשית, שהצטרפתי, אני זוכר את זה עד היום הזה, אל תגידו לאשתי, כמעט כמו את החתונה שלנו. יש למעלה משבעה מיליון בונים חופשיים בעולם, ומתנהגים אחד לשני בראות מקסימה. יש לנו כמה סודות, כמו בכל משפחה. מה הסודות? סודות? תראי, למשל, איך אנחנו מזדהים גם ביום וגם בלילה? אנחנו מצליחים להזדהות אחד עם השני גם ביום וגם בלילה, בלי מילים. אחי, אני מבקש בלי סימנים לסגור את ה... לא, את הספרים אפשר להשאיר. את הסמל. את הסמל לסגור, כן. אוקיי, אפשר להיכנס? המכובד ביותר, אני מעביר לך את המקבת לניהול הלשכה. אישי הנשיא, המקבת בידיים נאמנות, אנא שבו. הצצה אל הסערה, שמטלטלת בשנה האחרונה את מסדר הבונים החופשיים בישראל, התאפשרה בשל הליך משפטי ראשון מסוגו, שפתח האח טל ורשבסקי נגד הלשכה והנשיא הגדול.
השופטת הילה גרסטל קבעה בהליך בוררות כי רוחות רעות נושבות כיום בלשכה, נוצרו מחנות שאינם תואמים את רוח הנדבעת, חזונה וערכיה. זה עניינים פנימיים של המסדר, אנחנו מחויבים לעשות את זה במקום פנימי, וזה יהיה במקום פנימי. לפני כשבועיים הגיש ורשבסקי בקשה לסעד מבית המשפט כדי לבטל החלטה להשוטו מכל פעילות במסדר. לטענתו, זהו עונש על חשיפת אי סדרים וניהול העמותה. אין לנו מה להסתיר, אנחנו עובדים לפי החוק, שום דבר לא מטריד אותי. כל אח שמבקר בכל העולם, גם אם הוא לא מבין את השפה, הוא מכיר את הטקס והוא חלק מהטקס. תודה. זה אומר שאנחנו יוצאים? כן. זהו, אנחנו נותן להם להמשיך בעבודה שלהם, הפסקנו אותם. אפשר לשאול שאלה פרובוקטיבית? בוודאי. לא בטוח שאני אענה, אבל לשאול את יכולה. יש אנשים שיצפו בטקס הזה, בסודיות שלכם, ויגידו זו קאט. אנחנו מסדר ולא קאט. מה ההבדל? הבדל עצום. בקאט אנשים מכורים לרעיון וכמעט לא חושבים. פה הרבה יותר חושבים. תראי פה איזה אנשים נהדרים יש פה. מכל רחבי הארץ, מכל הגילאים, כל המקצועות. אחלה אנשים. מי שרוצה לבוא לעשות עולם טוב יותר, להיות אדם טוב יותר בעצמו ועולם טוב יותר, מוזמן לבוא אלינו. אנחנו עמותת צדקה. ומה שחשוב זו המסורת. ואנחנו מקפידים על המסורת. אבא שלי היה ממייסדי הלשכה הזאת ב-1947. ואני קודשתי בתור בן של בונה חופשי לפני 60 שנה, זקן השבט, הכי ותיק. אתה יושב עם החרב ליד הדלת. אני השומר. אני השומר. אימא'לה. אם מישהו רוצה להיכנס בלי רשות. או, טוב, אנחנו כבר הולכים. לצאת מותר? אני אראה לך את החבר שלקח אותי לבנייה החופשית, שאנחנו נפגוש אותו, הנשיא. הוא נמצא כאן. יוסף לב גבאי, שהייתי בצבא. התמונות האלה מלפני שנכנסנו ללבנון ב-2006. כך היינו יפים וצעירים. הגענו ללשכה הירושלמית. שלום. שלום. ברוכה הבאה. זה מוצרט. מוצרט היה בונה חופשי. למעשה מוצרט הלחין את כל המוזיקה שמלווה את הטקסים שלנו. זה סוג של מוזיאון כזה. זה מוזיאון חי. כי הוא פעיל כמעט כל ערב. מה זה? זה עבודת אומנות של אחד האחים. גם מקבת, שהוא פטיש, הוא גם חלק מהכלים. הקף סיידים מסמלת את הטיט ששמים בין האבנים כדי לאחד את הקיר. ככה הטיט מדביקה את האחים אחד לשני. אנחנו עולים ללשכה, אנחנו עובדים על עצמנו, על לוח ליבנו בתוך הלשכה. אנחנו לא עובדים על עצמנו עבודה בעיניים, אנחנו עובדים על עצמנו, בגלל זה אנחנו קוראים לזה עבודה. כמו שאת רואה, יש בכניסה ללשכה שתי עמודים, כמו שהיה בבית המקדש, את בועז ואת יכין. בכל העולם יש רק תנ"ך, בישראל, בגלל המורכבות, אז אנחנו שמים את כל הספרים שקדושים. יש לנו כמובן את הכלים של הבונה החופשי, שזה המצבית והמחוגה. מה זאת העין שמסתכלת עלינו? העין מסמלת את אלוהים, שהוא רואה הכל. יש המון סמלים של הבונה החופשיים שהם סמלים קבליים. מתי החלטת שאתה רוצה להיות בונה חופשי? כשסבא שלי נפטר בארצות הברית, בא אליי נשיא הלשכה שלו והביא לי את הטבעת, שסבא שלי נפטר עם הטבעת על היד. זאת הטבעת, מצבית ומחוגה, ג'י, שזה האלוהים. תמיד ידענו שהוא בונה חופשי, אבל לא, אתה לא יודע יותר מדי, כי לא מדברים. אז הוא אמר לי, בוא תצטרף. עברתי תהליך, כמו שעובר כל אחד, אני כבר מעל 10 שנים בלשכה. זה דאוד, הוא הנשיא שקדם. האבנים האלה זה אבן הגביל ואבן הגזית. כאשר אנחנו מתקבלים לבנייה החופשית, אנחנו מסתתים את עצמנו. עושים סיטוט לנפשנו, ללוח ליבנו. אתה יכול להגיד לי על עצמך איזה תהליך אתה עברת במשך כל השנים האלה? עברתי תהליך עצום. עברתי לידה מחדש, מאדם שהייתי לפני לאדם שהייתי אחרי, חד משמעית. אחי המפקח הראשון, איך נפגשים הבונים החופשיים? על הפלס. אחי המפקח השני, וכיצד יפעלו? לפי הענך.
האמת שסבתא שלי, שעדיין קומוניסטית, ככה העלתה גבה כשאמרתי לה שאני מצטרף לבנייה חופשית. ולקח לי זמן לשכנע אותה שזה לא איזה גוף מפלצתי ככה מפרוטוקול זקני ציון. השאלה הראשונה של יוצא ברית המועצות בכנסים שאנחנו עושים היא האם פוטין בונה חופשי? כל האחים בין ינואר לסוף מרץ קיבלנו מעל 50 אחים. שיש לנו רשימת המתנה מעל 300, אז הצעירים באים בגלל הספרים של דן בראון, והמבוגרים באים כי הם רוצים חברה טובה. רק שתבין, זאת לשכה בנוסח גרמני שעובדת בצורה שונה. הטקסים הם הרבה יותר תיאטרליים. אם היית נותן לי להתכנס לטקס, מה הייתי רואה פה? לא היית נכנס לטקס, אז חבל. מה? אני מאמין שאנחנו נמצאים בתקופה שצריך לעשות שינויים, כמו הכנסת נשים למסדר, להכניס הרבה יותר אנשים מבוגרים. הנשיא הגדול מייצג את האור, את החוכמה. אז מי שמייצג את האור זה השמש. אז נשיא גדול זה סינר שעובר מנשיא גדול לנשיא גדול. אבל מה הכוח שיש לך בתור הנשיא הגדול? כוח מוסרי. כוח מוסרי. עכשיו אנחנו הולכים ללשכה בפתח תקווה, כמו שאת רואה, בית הבונים החופשיים. מה קורה, אילן? אילן טוב, נכון? אחי, לכל דבר. אני אילן, אני בונה חופשי מלשכת ראש העין שבפתח תקווה. איפה אתה יושב? אני יושב על כס שלמה המלך, שזה נמצא במזרח. כיסא שלמה המלך הוא בצורה סימבולית. בלי גדלות אישית, אנחנו לא רודפי כבוד, אנחנו כן רודפי שלום, צדק, אחווה, אמת. הסמל הנעלה ביותר של הבונים החופשים הוא בית המקדש של שלמה המלך. אבניה של מערת צדקיהו, הלא הם החומר שממנו נעשה המקדש. זה הקשר שהוליד את האגדה ששלמה המלך היה הבונה החופשי הראשון. איפה הקאץ' פה? איפה הסיפור? למה שנים זה היה כל כך סודי? כשאין מה להסתיר, אז למה סודות? בעיקר ליצור איזשהו עניין, משיכה לאנשים שירצו לדעת מה קורה בפנים. אז בסוף זה גימיק שיווקי? לא, למה? איפה הגימיק השיווקי פה? הסודיות? לא. אתה אמרת, זה מייצר סקרנות. זה מייצר סקרנות. למי שחפץ סקרנות. ישיבה של הנשיא הגדול עם הנשיא הגדול לשעבר, דוקטור אבי ברנס, ביולוג ימי, מומחה לחרישים ויושב ראש כינוס בינלאומי, שיקיים בירושלים בחודש הבא, אליו יגיעו מאות נשיאי לשכות מרחבי העולם. זה מאזרבייג'ן, צריך להיות מעניין. נכון? כן, כן. אוקיי. אנחנו נראה להם את ירושלים, שזה בירת ישראל, זה גם המקור של האגדה של הבנייה החופשית. אילן רוצה להפוך כל נשיא מבקר למעשה לשגריר של ישראל, לא רק של הבונים החופשיים. אני מאוד בונה על זה שהכנס בישראל יפתח למדינת ישראל, לא לנו, למדינת ישראל אופקים, כי אנחנו בדרך כלל מקדימים את הפוליטיקה. לפני שבוע ראיתי באחד ההפגנות שהאשימו אותנו שהבונים החופשיים, שאנחנו כת שמנהלת את בג"ץ, אני רק רוצה להזכיר לכולם שאחד האנשים שאנחנו מתגאים בו ובפועלו זה ז'בוטינסקי. הוא היה בונה חופשי, הוא היה בונה חופשי פעיל. רבין היה בונה חופשי? לא. יש חוסיין היה בונה חופשי. אני כן חושב שרבין התקדש בארצות הברית. כן? כי זה נתן לו, ועובדה שחוסיין, כשהוא הספיד אותו בלוויה, אמר אחי. And so we became brethren and friends. זה לא כמו בגולני אחי אחי, אלא פה זה באמת אחים בבנייה החופשית. מדינת ישראל נמצאת באחד המשברים העמוקים ביותר שלה. איפה אתם במשבר הכל כך גדול? יש לנו התלבטות, הייתה לנו התלבטות. התלבטות האם לצאת, יש לנו פה אחים מכל קצוות הקשת הפוליטית. אני חושב שמאיתנו אפשר ללמוד שבדיאלוג אפשר להשיג כל דבר. אתם משתי דתות שונות. מה החיבור ביניכם במשהו שהוא חלקו רוחני? אני אגיד לך, המשותף בינינו הוא מעל ל-99%. אנחנו אי של שפיות. זה איפה שאנחנו, אנחנו אי של שפיות. אם הייתם לוקחים את מדינת ישראל לתהליך עבודה שאתם עושים בלשכה עליכם, מה הייתם עושים למדינת ישראל? להיפתח רגשית. הרבה יותר קבלת השונה,
הרבה יותר שיח פתוח ומקבל. הדבר שהכי קשה לעבוד עליו זה בעצם על הרמוניה. מאחר ואנחנו נכנסים ללשכה פעילה עם אותות וסימנים שאנחנו לא יכולים להראות לכם, אז אני מתנצל עד כאן. עד כאן. מקווה שנהנתם. טוב. עשינו עליכם היום באמת מערוף גדול שהכנסנו אתכם. זה לא היה אף פעם. תודה, להתראות. אני צריך לסגור לכם את הדלת. להתראות.